פרק י"ד. תאשם שומרון כמרת באלוהיה, בחרב ייפולו, עולליהם ירוטשו, והריותיו יבוקעו. שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי כשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני, אמרו אליו, כל תישא עוון וקח טוב, ונשלמה פרים שפתנו. אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום, ארפה משובתם, אוהבם נדבה, כי שב אפי ממנו. אהיה חתל לישראל, יפרח כשושנה, ויח שרשיו כלבנון, ילכו יונקותיו, ויהי כזית הודו, וריח לו כלבנון, ישובו יושבי וצילו, יחיו דגן ויפרחו חגפן, זכרו כיין לבנון. אפרים, מה לי עוד לעצבים? אני עניתי ואשורנו, אני כברוש רענן, ממני פרייך נמצא. מי חכם יבן אלה, נבון וידעם, כי ישרים דרכי אדוני, וצדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם.